אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים, ובגלל שככה הפסקנו בנושא של המוקאפים, אני אשמח לגעת עוד קצת בעניין הזה, קצת להראות לכם איך אפשר לקחת איזשהו מוקאפ שמגיע לנו בצורה שהיא מן הסתם לא קשורה לעיצוב שלנו בכלל, ואיך אפשר להתאים אותו כן לעיצוב שלנו, רק רגע. אז בעצם, הנה המוקאפ עצמו שהורדתי, בואו נעביר אותו לתיקייה. זה אותו מוקאפ, פשוט הגרסה המקורית, כמו שהורדתי אותה. חשוב לי להראות לכם את התהליך. אז ממש ככה, אחרי שאנחנו מורידים את הקובץ עצמו, אנחנו יכולים לפתוח אותו, בואו ניתן לו שם. ונפתח אותו. הנה, הוא נפתח לנו ככה עם קצת הוראות מצחיקות כאלה. אפשר להעלים את השכבה הזאת. בואו, רגע, נעלים פה את כל ה-Smart Objects שהשתמשתי בהם מקודם. וגם אפשר בינתיים. יפה. אז איך אנחנו מגיעים ממצב כזה, אוקיי? איך אנחנו עובדים עם המוקאפ בעצם? היום אנחנו מדברים טיפה על עבודה עם המוקאפ. וגם ניתן לכם כמה נקודות על איך לזהות מוקאפ טוב או מוקאפ פחות טוב, וזה דברים חשובים שיחסכו לכם הרבה זמן, ובסוף ייתנו לכם איזושהי פרזנטציה שהיא יותר מרשימה. אז זה דבר ראשון, ואחרי שאנחנו נעבוד קצת עם המוקאפ, אנחנו נתקדם טיפה, אולי ניצור עוד איזושהי אילוסטרציה, דברים קצת שישלימו לנו את השפה, אולי עוד פרח. אז בואו נתחיל. אז בעצם, כשאני מקבל ככה את המוקאפ, אני רוצה לדעת שיש לי כמה דברים מאוד מאוד חשובים. קודם כל, את האפשרות להעלים אובייקטים. אוקיי? תראו איך המוקאפ הזה עובד יפה. ברגע שאני מעלים את האובייקט, אפילו ההשתקפות שלו כאן והצל נעלמים. אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב כשאתם עובדים עם קבצים כאלה. דבר שני זה הרקע. שאני אוכל לשנות את הרקע, לפעמים הרקע הוא נורא כזה קבוע. אז כן, שאני מסוגל בעצם לשנות את הרקע, את הצבע שלו, כי בסוף אנחנו רוצים לתת, להגיע לאיזושהי רמה של פרזנטציה שהיא מדברת את המותג שלנו, ולא נראית כמו מוקאפ שכבר ראינו לפני. כי בסוף כולנו משתמשים באותם קבצים שיש באינטרנט, וזה חבל אם בהגשות שלכם, מי שבודק את הדברים ומי שרואה את התוצרים שלכם, יזהה את המוקאפ מאיזשהו מקום אחר ויגיד, וואלה, זה לא... הבנתם את הנקודה, בקיצור. אז לעשות התאמות ולשנות, זה חשוב. אז בואו נדבר טיפה על עבודה בתוך המוקאפ. אז כשאני מגיע וככה מסתכל על התיקיות, חשוב רגע להקדיש איזה דקה, להבין שנייה איך הדברים מסודרים. אז יש לנו קודם כל, יכול ממש להעלים את העין מהדברים, אוקיי? ולראות מה בעצם נעלם לי. יש פה שמות, מי שעצר את הקובץ הזה עשה עבודה טובה, נתן שמות להכל. טין, נכון, הקוסת מתכת וקאפ, קוס. אז כשאני פותח את התיקייה של טין, או נעלה טיפה את החלונית פה, חשוב רגע להסתכל, ואותנו בדרך כלל מה שמעניין זה ה-Smart Objects, זה השלושה חבר'ה האלה, שבעצם דרכם אנחנו מחליפים את העיצוב שלנו, נכון? אבל יש פה עוד כמה דברים, אפשר לראות שיש פה את הריבועים האלה של הצבעים, אם אני נלחץ בדאבל קליק על הצבע, תפתח החלונית, ואני אוכל בעצם להחליף, תסתכלו כאן, את הצבע של המתכת הזאת. אז בעצם, דבר ראשון, אני ניגש לתוך ה-Smart Objects, אז, ואני קורא, put your design here, sticker, lead ו-tin. tin זה מה שנקרא הפחית עצמה, lead זה המכסה, ו-sticker זה הסטיקר הזה פה. אז כשאני נכנס ל-tin, ישר רואה את העיצוב ככה שהגיע, יש פה אפילו guides כאלה שהוסיפו, ואני יכול ככה מהר מאוד פשוט להעלים את ה...
את העיניים מהשכבות, נתחיל להוסיף את העיצוב שלי. אז הנה, אנחנו פה בתיקייה שלנו, יש לנו את illustrations, פרח שלנו, פעם שעברה הוצאנו אותו כאיזשהו קובץ PNG, אפשר להשתמש בזה גם עכשיו, ברזולוציה גבוהה. יפה, ובעצם נתחיל לשחק טיפה עם העיצוב. דבר ראשון, אם אני ככה לא מבין איך הדברים יראו, אני יכול תמיד לאשר, והפינג פונג הזה הוא נורא פשוט, פשוט לשמור, כל פעם סייב, מחזור אחורה, לראות מה השתנה, איך הדברים נראים. אז אני מבין שממש העיצוב הוא ככה, אנחנו מסתכלים עליו במבט פרונט, מבט מול, אם עכשיו אני אמקם את הפרח סתם באמצע, נכון? ואני שומר, אני יכול לראות את הפרח גם באמצע. חשוב להבין את זה בהתחלה. הדבר הבא שאני ארצה להביא, זה אולי מתוך קובץ אילוסטרייטור שעבדנו עליו, אולי את הלוגו שלנו. יכול ממש להעתיק אותו, copy, paste כ-smart object, ויש לנו פה את הלוגו. יכול להתחיל למקם אותו. ובואו ניתן פה איזשהו solid color כרקע. אני יכול לדגום אולי את הצבע הזה, נכון? הכתום הזה שיש לנו כאן. סייב. לאט לאט הדברים מתחילים לקבל צורה. עכשיו, אני רגע מסתייג ואני רוצה להגיד לכם שבמציאות, בפועל, אנחנו לא באמת נעצב עכשיו את האריזה לפי איזשהו מוקאפ שמצאנו באינטרנט, כן? אנחנו קודם נסגר על איזושהי פריסה, אולי אפילו נעבוד עם הפריסה, כמו באחד התרגולים הראשונים אולי, שדיברנו עליהם, על איך אנחנו עובדים עם פריסה, ואיך אולי אפילו הפריסה מתבטאת באיזשהו מוקאפ, אבל לצורך העניין בהסברים כאן אנחנו נשענים על המוקאפים האלה, כן? אז חשוב לי לתת את הערת בעיניים הזאת. אנחנו נשענים פה על המוקאפים, כי אנחנו לא רוצים לעבוד עכשיו עם פריסות, פחות המטרה של סדרת הסברים הזאת. אוקיי, אז ברגע שאנחנו מתחילים קצת יותר להבין מי נגד מי כאן, אנחנו יכולים להתחיל להתאים את הדברים יותר לסגנון שלנו. זאת בהנחה שככה נסגרנו על איזשהו צבע לתוך העניין של הסדרה הזאת, של המוצר בתוך הסדרה, נגיד התא של היסמין, הוא יהיה עם הצבע הרקע הזה. נכון? איזשהו צבע כתום כזה. אז אנחנו יכולים להגיד שגם המכסה שלו יהיה פחות או יותר באותו צבע, אולי טיפה יותר כה. בואו ניכנס שוב לתוך Smart Object. אפשר תמיד לעבוד, אפשר להסתכל קצת על השראות, כן, אבל תמיד לעבוד עם שייפים כאלה. נגיד כמו המלבן הזה, הריבוע. אולי נמקם, ניתן לו פה מילוי לבן, אולי נמקם את הלוגו עליו, אוקיי, וככה בעצם אנחנו מתכנסים לתוך, לתוך איזשהו עיצוב, איזושהי שפה, דרך העבודה, כמובן, כמו שעשינו בשיעורים האחרונים, על האיורים, ועל סתם על הלוגו כמו שעשינו, ומתוך המשחקים האלה, עכשיו גם אני מוסיף עניין של המוקאפים, אנחנו מתחילים לסגר על איזושהי שפה גרפית. אחרי שככה אנחנו שוברים את הראש, ובסוף מגיעים לאיזושהי תוצאה שאנחנו אוהבים, אוקיי? כבר קופץ לכאן. אנחנו יכולים עכשיו להתחיל להסיק מסקנות לגבי מה אנחנו אוהבים בשפה הזאת, ומה, לאיפה אנחנו יכולים לקחת אותה. מבחינת שאר האלמנטים. איך שאר האלמנטים שאנחנו הולכים ליצור, ישתלבו בשפה הזאת. אז לצורך העניין אני יכול להחליט, אוקיי? בואו נוריד את זה רגע לקרקע. אני יכול להחליט בואו רגע נשמור, נראה את הדברים יותר ויזואלית. ונעבוד עם המוקאפ הזה. אז אני יכול להחליט בעצם, הנה העיצוב שלנו, שמה שמופיע על האריזה זה הפרח, זה הצמח של התה,
שמופיע מלמטה ככה, בצורה הזאת, כי הוא סוג של ככה גדל לנו ממתחת, מעל רשום לנו השם, אולי טיפה יותר גדול, אולי זה, הפוקוס יהיה על השם, אולי קצת פחות על הלוגו, אולי הלוגו יכול לקטון, וגם הלייבל הזה שלו, לצורך העניין. אגב, אם אני עכשיו רוצה להקטין, לא מכל, מכל הקצוות, אני יכול להוסיף פשוט שיפט, נכון? אם עכשיו אני אקטין, אז זה ככה קטן לי מהכל, ואני בסך הכל רציתי רק להרים את הצלע הזאת, אז עם שיפט אפשר לעשות את זה. וכמובן לאשר, טיפה נסדר פה את המרכוז פה של העניינים. אוקיי, אז אנחנו מתכנסים לאיזשהו לייאאוט, איזושהי צורה שבה הפריסות שלנו ייראו. אז הלוגו למעלה, והשם של התה, והאיור מגיע ממתחת, וכך אנחנו יכולים להתקדם וליצור פה סדרה שלמה. ברגע שפיצחנו במרכאות את החוקיות הזאת, אוקיי? בואו נתעלם רגע מהקוסטה הזאת שטיפה ככה הפריעה לנו. בואו נעשה דבר כזה. ברגע שהבנו איך אנחנו רוצים שהסדרה תיראה, אנחנו יכולים עכשיו להשליך את זה על שער העיצוב שלנו. וזה העניין, אז זה אני רוצה לדבר איתכם, על הסדרתיות, ואיך השפה הגרפית שלנו משתלבת שם. אוקיי? זה הנושא. כל הכבוד לטכניקות שאנחנו מדברים עליהן. המטרה בסוף היא ליצור איזושהי סדרה, מיתוג שיעבוד. אוקיי? שאלות עד עכשיו? בקשר לזה? בקשר ל... מה שדיברנו היום? שאלות כלליות, הרגישו חופשי. יפה. אז ככה מתוך ההתעסקות הזאת ומתוך הפיצוח הזה, אנחנו מגיעים ללייאאוט הזה. זאת ההחלטה שלנו בתור מעצבים, ככה הסדרה שלנו תראה. נוסיף כמובן אולי טקסט מאחורה, יש פה עוד הרבה דברים שחסרים, כן, זה נראה די ריק, אבל לצורך העניין, לצורך הלמידה, אני חושב שהמסר עבר. יפה, אפשר לשמור את זה גם. ובעצם הדבר הבא שאנחנו נעשה, אנחנו נחזור לקובץ שלנו שיש בו את כל העיצובים, נכון? כל הבלגן העיצובי שלנו. ואנחנו נגיד, טוב, איך אנחנו מתקדמים? מה הדבר הבא? הדבר הבא זה להמשיך לדבר הבא בסדרה, אוקיי? זה ליצור עוד איזשהו מוצר, עוד איזשהו איור, לצורך העניין לתה כמומיל, יש לנו את הפרח הזה, ליצור אותו, וכמובן להמשיך בעקביות של השפה הגרפית, נכון? טקסטורות, בדיוק באותה צורה. הכל צריך לראות באותה צורה, פרח, תשאירו שאנחנו עכשיו ניצור את התה כמומיל הזה, עוד אפילו את הזרימה הזאת של הפרח, שנראה טוב. ממש ככה, תדמיינו. וככה אנחנו ניצור איזושהי סדרה. אז בעצם מה שאני רוצה לעשות בשיעורים הבאים, זה ליצור את הסדרה הזאת. אוקיי, אנחנו פחות נתעכב על הסברים, אנחנו יותר נבצע ונראה את הדברים תכלס. ואחרי שנבצע ותהיה לנו סדרה מול העיניים, אם יתאפשר, אני ממש חושב שזה יהיה נחמד, קצת לעשות מוקאפים שהם תלת ממדיים בדיימנשן, ולעבוד קצת עם רנדרים, ובאמת ליצור איזושהי פרזנטציה דיגיטלית, שאתם יוצרים, ואתם לא מסתמכים על מוקאפים, ואתם לא מסתכנים בזה שהעבודה שלכם תהיה דומה לעבודות אחרות, יש בזה ערך. אז לשם אנחנו נמשיך בימים הקרובים. אז בהנחה שאין שאלות, אנחנו נסיים לנו להיום.